חבר מהסורדים, אתה חשמלאי כמה זמן? 17 שנה. אני עושה הרבה תעשייתי. ביתי יש כאלה הרבה דירות שמבקשים עיצוב. היום של מהגדרג' הוא תורת לדים. זה אחד וט. זה אחד וט. אני עשיתי כמה דברים גדולים, באמת גדולים בבעיה כמה כבר. במחזרת שלנו כשהוא נכנס לחדש, כשהייתי עצמאי הייתי עובד בחברות, אני משאיר מן דוד, היינו לב חשמל ובית למד, היינו עושים פרויקטים, עשיתי מגדלי הטכניון למטה, כל בניין של 20 קומות, זה בניינים דירות סטנדרט, בכל קומה 6 דירות ואתה רץ קומה וסטנדרט, זה לא הבתים שלנו האלה. אז הלכתי, עשיתי כוס הצובים, עוד כוס תאורה, אני משותף בכל כל כנס שעושה בחברת חשמל לחידוש בחשמל, מה יש חידושים, מה יש תקלות, איך בוטים תקלות, כל שנה יש לנו הזמנות, אני משתתף בגני תערוכה, אני שותף בחברת בניין ודיור, מזמינים אותי כל שנה, אני הולך לגני תערוכה חידושים של מעצבי תאורה, של רעיונות, כל מיני דברים. אני מעצב הגנת עצובים בתאורה ביחד. עכשיו, להיות חשמלאי צריך להיות מושמע. זה מתחיל מעוזר, כשאתה לומד אתה מתחיל מעשי, אחר כך אתה מקבל רישיון עוזר, אחר כך אתה מקבל מוסמך, אחר כך ראשי, זה דרגות של כמה, עד כמה אמפיר אתה יכול לחתום. ואני יכול לחתום על תעשייתי של 400 אמפיר, כן. תעשייתי זה נקרא, וכמקרון אצלנו לא צריך את זה, אני כעקרון, אבל אני עובד בציבור הזה, אני דורשים את זה, תמיד. עכשיו, כמו שאלה, היום, אפשר בוא נגדיה אצלם להעיר את הרחובות בצורה... עכשיו יש לי מכרז, קיבלתי מעיריית דליה, להעיר את המדליה, ליד בית ספר ג' שם. יש את המגרש הגדול שם, אז רצו שיש להם כל הזמן בעיות, שמו פרוז'קטורים בגובה 3 מטר, וזה במשחקי כדורגל מול הפנים, וזה מזמבן. אז נצאתי הצעה שניתן את זה על הבית ספר למעלה ועל עולם הספורט, ונעשה מין, לא, מין מטריית אור כזאת. לא לראות את האור למטה, אור כמו כיסוי כזה, נו, אתה מבין? שרשי בדיוק לא עשיתי, אני עשיתי הרבה בעיריית נשר, אני עובד עם עיריית נשר הרבה. בכביש שיורד למעלה, מיורדות של נשר, בחלק התחתו של נשר יש את העמודים הירוקים האלה, זה אנחנו התעסקנו בהם, איפה בניין הוט שם, כל המתחם הזה, עמודי תאורה, גם אנחנו עשינו. ללקוחות אתה רוצה להגיד משהו? לקוחות אני רוצה להגיד, לפני מי שכל אחד שבונה בית שעולה לו מאות אלפי שקלים, אם לא מיליון שקלים, יש בתים שהם מעל מיליון שקל בכפר שלנו, להשקיע בחשמל, שכמה שהבית הוא יקר וכמה שאתה משקיע, אם אתה לא משקיע בחשמל, בתכנון החשמל, קצת מעל הדרוש, כי השקיעה, אתה יכול בחשמל לעשות את הבית, ששווה 500 אלף שקל, אתה תעשה אותו במיליון שקל שווה נראה, ואתה יכול לעשות, להוזיל אותו. חשמל נותן את היוקרה של הבית. כל היוקרה של הבית באה מדרך החשמל. כמה שאתה משקיע אבן ומסלעות ועצים וגינות, ויש בתים שהם חבל בעיצוב של אדריכלות, כמה שאתה משקיע בדברים האלה. אם אתה לא משקיע בתאורה, שיחיל זול מבחינת כסף, אם תיקח את הרצוף, את הטיח, את הבנייה, את הברזל, את הבטון, החשמל זה הכי זול בכל הענפים, וזה מה שהכי חשוב שמביא את הבית, נותן את היוקרה של הבית. לחשוב לבני שבונים בית, איך לעצב חשמל. חשוב מאוד, חשוב מאוד, זה לא השקעה, זה מחשבה. זה לא השקעה, זה מחשבה. מחשבה לפני השקעה. לבזבז יום, יומיים, בלעות, לתכנן וזה, שווה לך, כשאתה משקיע בית 500 אלף שקל, שווה לך. עכשיו, אנחנו בתקופת החורף, יש לך המלצות כחשמלאי מיוחדות באחרת? בחורף יש כמה הצעות, לכנס האחרון היה,
מבחינת גופי חימום, גופי חימום אמבטיה, למשל דוד. הדוד, יש המלצה, כאילו, הבעיה שלה שיש הפסקות מים. הפסקות מים שריף את הדודים, אבל אם תיקח דוד של 150 ליטר, ותחמם אותו פעם אחת, רצוף, בלי לחבות, ותשאיר אותו, בלי לחבות. הדוד 150 ליטר מתחמם, נכון? עכשיו אתה לוקח את זה מים, נכנס במקומות לי, יש תרמוסטט בדוד. תרמוסטט מקובל עד 50, אסור להיות מעל 50. מעל 50 עושה אבנית, צריך להיות פחות מ-50. פחות מ-50 לא עושה אבנית בתוך הדוד. מעלות. עכשיו, כשאתה לוקח את זה, נכנס במקומות זה, הוא מחמם אותו ומפסיק. רק עדי שנחה, אם לא לקחת, אז הוא מופסח. אתה רואה את המנורה דולקת, אבל הוא לא עובד. בין מהם, כל פעם, מי שרוצה להתקלח, מרתיק את זה שעתיים שלוש, מחמם 150 ליטר, עד שאחד יצא. אחר כך מחבא אותו, מתקרר, בא השני מדליק. ואם אתה, אני מדליק אותו בחודש אוקטובר, מחבא אותו בחודש ארבע, מרביעי. אין. הבעיה אם יש לך הפסקות מים. עכשיו להפסקות מים יש עוד פתרון שאתה צריך בכניסה לדוד לשים משהו נקרא אל חוזר. זה מין ברז כזה שיש בו טבעת, הוא נותן למים לזרום לתוך הדוד, אבל כשיש הפסקת מים הטבעת נסגרת, לא נותן לתרוקן, אז שומר על הגוף חימום. אני ברוך השם, כבר 10 שנים אני בבית, לא החלקתי אף גוף חימום. עכשיו, איך העסק שלך נקרא? חדנון חשמל, חדנון זה אחד המסלדים חשמל,